322 לילות, די! השבוע קברנו את חיים פרי, יורם מצגר, אלכס דנציג, נדב פופלוול, אברהם מונדר ויגב בוכשטב, זיכרונם לברכה. כולם נחטפו בחיים, את כולם אפשר היה להציל בסיום העסקה הקודמת. הייתה אפשרות לעוד יום אחד, עוד יום שבו החטופים יחזרו הביתה. אבל היום הזה בוזבז. חיים שבו והופקרו. אסור לחזור על הטעות. אני בן קיבוץ מנרה. את שנת השירות שלי לפני הצבא עשיתי כמדריך בנוער העובד והלומד בקריית חיים, ועדיין מרגיש מאוד קשור לחיפה, ובעיקר אוהב את העובדה שחיפה היא מודל לחברה משותפת של ערבים ויהודים. ילדותי עברה עליי בשבילים ובשדות של הקיבוץ שהקימו הוריי וחבריהם בשנת 1943. השם מנרה, מגדלור בערבית, ניתן לקיבוץ בשל מיקומו כנקודה גבוהה, קו ההגנה של היישובים בעמק החולה והמדינה שבדרך. מאז ועד היום עבר הקיבוץ אירועים ביטחוניים, משבר כלכלי ולצידו צמיחה והצטרפות של משפחות שהפיחו בו חיים והחזירו את הילדים לשביליו. כל זה נעצר בשביעי באוקטובר. היישוב היפה והצומח הפך לשטח צבאי סגור, נטוש מתושביו. 75% מהבניינים שבו נפגעו, בהם גם בית הוריי, חדר האוכל ובתי הילדים. כבישי הקיבוץ נדרסו תחת זחלי הטנקים, וחברי הקהילה, אחיי, התפזרו לכל עבר, הולכים ומאבדים תקווה. מנרה הפך לנזק היקפי של המדיניות הישראלית ברצועת עזה. נזק של מלחמה שממשלת נתניהו מסרבת לסיים. נזק של היעדר עסקה לשחרור החטופים, שכל פעם יש עוד עז שמכניסים כדי לטרפד אותה. נולדתי וחונכתי להיות אופטימי. אני מאוד רוצה לקוות, בעקבות הניסיונות ההירואיים של ממשל ביידן לקדם עסקה, למרות שהמציאות מוכיחה פעם אחר פעם שיש תמיד מי שילחץ על כפתור הטרפוד. מדינת ישראל יודעת להילחם, עשינו את זה לאורך כל שנות תקומתנו. אבל כצוער במלחמת לבנון הראשונה וכמ"פ בלבנון, למדתי שאין פתרונות צבאיים בלבד, ושכדי להשיג את היעדים הלאומיים חייבת ללוות את השימוש בכוח צבאי אסטרטגיה מדינית. זו גם אחת הסיבות שבחרתי בקריירה דיפלומטית.